אתם בסרטון של מעלי. היום אנחנו נשחק כמה פעמים נקבל את כל הכוכבים שיש בפאטפאס זה וניקח את כל הדברים שיש לך. Ну, вы нашли ей! את כל הדברים שיש לך. לא את כל הדברים, אני לא אקנה אותם. Дам осад. Дайте ей мультики тоже. אז אנחנו הולכים Настя לעשות הכל בבאטפאס. Ну ты что так разговариваешь? טוב, אנחנו צריכים לשים את כל הבאטפאס, גם שיש לנו, רק אנחנו ביחד. צריכים לסיים הכל. סבבה? אוקיי, יאללה. בוא נתחיל. איזה הרבה סדר. לא אגיד שהם ממש טובים, אבל טובים. בסדר. בוא נפתח את יואו, עברנו עד 7 והיינו באחד. קיבלנו, אבל עכשיו קיבלנו. יואו! בוא נעשה 3 כוכבים, אני 2 ואח שלי 1. תעשה כבר. אנחנו מקבלים 10 כוכבים. בואו נמשיך הלאה. טוב, עכשיו ניצחנו, כבר פעמיים ניצחנו. אני לא שחקן כוכב טוב, לפחות ניצחנו. תודה לזה. אוקיי. חברים, קיבלנו 1200 זה. עוברים. נו, ב10 אדיר בלחיתה אחת. יואו, נו. אנחנו היום ממש כזה משתפרים, אני רואה. משתפרים. טוב, לא נורא. נפסלנו, אבל לא כזה. טוב, כך נגמר הסרטון. נפסלנו פעמיים, לא נורא. ניצחנו פעמיים, כן נורא. עשינו לא את כל הבאטפאס, אבל יהיה חלק שני ונסיים את כל הבאטפאס, מבטיחה לכם. נתחיל כבר להתקדם בבאטפאס, מבטיחה לכם. ביי יוש!